ברוכים הבאים בחדר נשיא המדינה השני למדינת ישראל, יצחק בן צבי, זיכרונו לברכה. בתקופת כהונתו, כשהוא היה נשיא, הבניין הזה היה הבניין האחרון לפני החומה. היה גבול, היה סכנה לבוא לפה, ובכל זאת הנשיא היה בא לפה 3 פעמים בשנה, מקבל את העולים לרגל ומברך אותם בברכת נשיא. כל הרבבות שאנחנו רואים היום בכותל ובעיר העתיקה, לפני 6 ימים לא היה לנו כותל בעיר העתיקה. וכל הרבבות האלה היו עולים כאן לגג, ומפה צופים לכותל ולעיר העתיקה. קודם כל, האבא שלי יליד ירושלים העתיקה. וכשאבא שלי התחיל לעבוד, אז הוא עשה לו פינת חסד. היה נותן לחמניות לילדים שאין להם כסף. גם בחדר הזה הוא קיים פעמיים בשבוע סעודות מצווה. 45 שנה אבא שלי כאן בהר ציון בדוד המלך מקום המדינה. לנו יש פינה לזכר אלי כהן, גיבור ישראל בדמשק, השם ממקום דמו. וכאן נר זיכרון לזכר האלמונים והנעדרים שלא זכו עצמותיהם לנוח בקבר ישראל. וכאן נר זיכרון לזכר חללי השואה וחללי צהל, השם ממקום דמם. אני מזמין את כל עם ישראל לברכה ולהצלחה בחדר נשיא על שם יצחק בן צבי בכל יום שני בשבוע מ-10 עד שעה 2, ובערב מ-7 עד 9 יש לנו כאן שיעור וסעודה. כולם מוזמנים, ברוכים הבאים.